יותר, אתה לא, אתה תראה, כל אחד רוצה זוגיות מסיבה אחרת. אתה כרגע לא רוצה זוגיות כזוגיות. אני כן רוצה, אני שתוכל... רגע, שנייה, שנייה. אתה מחכה לאחת והיחידה. אני חושב לראה שבאמת מישהי שתרצה אותי ואני אותה גם. כאילו... אבל תהיה שם הבעיה, כי אם היא תרצה אותך ואתה תרצה אותה, אתה יודע מה לא תקבל יותר? מה? את האתגר להשיג אותה. אז מתי זה ייגמר, כאילו, מה יקרה? חכה רגע, שנייה, חכה, קודם כל תבין את הבעיה. אתה, יש לך אתגר להשיג, ואתה רוצה למלא את האתגר הזה. אתה רוצה בתוכך להרגיש שאתה הצלחת להשיג. ביום שתחשוב שאתה מספיק טוב מבפנים, שאתה לא צריך להוכיח את עצמך, אז אתה ירצה להכיר מישהי ולהישאר איתה. אני לא בטוח שזה הסיבה בעצם האתגר. זה שסיפרתי על אתגר זה סוג של... קיימת סיבה לאתגר בכלל. זה, אני, זאת אומרת, בחורה שעניינה אותי. הבחורה הזאת האחרונה שקרתי נורא נורא מצחן בעיניי, ו... תקשיב, תקשיב משהו. היא מצחן בעיניי, זה לא סתם אתגר. אתה, כמו כולם, בן אדם אינטרסנט. דואג באינטרסים של עצמו, וטוב שכך. עכשיו, כשאתה מכיר מישהי, יש לך כמה אינטרסים בתוכך. אחד, אתה רוצה להכיר אותה. לא בקטע רע. יש לך כמה רצונות. אחד, אתה רוצה להכיר אותה מבחינתך, שיתתאים לך שתהיה איתה בזוגיות לנצח. בסדר? אבל פה זמנית, יש לך עוד רצונות. כן, תודה למשל איתה. אם אתה אומר על אינטרנט, בדרך כלל רוב החיים נצאים אחרות, אני כמעט תמיד הזמנתי אותם, ועליה אני רק שילמתי, ואפילו לא מציע... כי זה גורם לך להרגיש טוב. לפעמים. אני לא מציע לשלם למשל, וזה, הנה, סיבה למשל שגורם לי לא רוצה לצאת איתה יותר. למה? לדוגמה, לדוגמה, למה בן אדם לא רוצה? לא, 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 תעצרו. למה היא לא מציעה? אני צריך להזמין אותה, אני אבא שלה. לא, לפחות שתציע, לא? תשובה, תתרכזו. למה הוא, למה הוא לא אוהב מישהי שלא משלמת עליו? לא נראה לי. רגע, תן לי להמשיך. כי מבחינתו זה מצטייר אצלו, שהיא לא מעריכה אותו. הוא רוצה להעריך את עצמו. סבבה. תני לי, אם היא הייתה אומרת לו, מדי את הראשון, שרק היא משלמת, אל תשלם עליי. מה, את לא מעריכה אותי? אני לא יכול לשלם עלייך? סבבה. אז הוא רוצה לשלם עליה, שהיא תדע שהוא שווה, שהוא יכול לשלם עליה, אבל גם תעריך את זה שאני משלם עלייך. מה, את רק אני משלם? את לא מעריכה את זה? זה גורם לו לא לאהוב את עצמו מספיק, כי היא לא מעריכה אותו. אני חושב נמצא לכי. לא, לא, באיזשהו מקום אני יודע שהיא כן אוהבת אותי והיא... אז למה רק... כל מה לנשק אותי. אז אני נשק אותך, אתה גם שלם. למה? אני אגיד לך למה, יכול להיות שהיא נהנית מזה. קודם כל, הזמן ידעו לדברים קטנים. אז למה אתה לא שמח מזה? אני, לא, אני אישית, פעם מישהו אמר לי, איך אתה מודדת בחורה, גם לפי מקמצנית או... אמר לי, אני לא... מה? שיעור איזה דבר, אני מדש. נשמח. רגע, היום גם בחורות עובדות. למה בחורות עובדות? למה שאני מעלה? אבל ברגע שהבחורה תיתן לו להפקיד. אגב, המצב הכספי שלי היום הוא בכלל לא... אנחנו נעשה הפסקה, ואחר